הפעם האתגר של דוריטוס הוא לתפוס את הלחצן החמקמק, וזה קשה כי הלחצן כל הזמן בורח. מה הבא, אם הוא בורח, שים אותו, סגור אותו, לא יברח. מה, אתה טיפש? למה? שים עליו הציץ, עכשיו הוא לא יברח. תאמין לי, אם הייתי עושה בלעדיך, היה שאי אפשר ללחוץ עכשיו בגלל הציץ. אין זווית. עוד לא בחרתם את הטעם שלכם? היכנסו לאתר דוריטוס, נסו לתפוס את כפתור הצבעת הבונוס החמקמק ותוכלו להגדיל את הסיכוי לזכות בחופשה זוגית והופעה באירופה. דוריטוס, נראה אותך.